אני בשדה תעופה בשוויץ. נסעתי לשוויץ בשביל לעזור להורים שלי לארוז את כל הדברים שלהם, כי הם מתכננים לעלות לארץ בקרוב. והודיעו לי פה שאוריאל אביעד, הבן היקר שלנו, נפל בעזה כגיבור. ואני רוצה בקצרה לספר לכם על אוריאל. אנחנו קראנו לו אוריאל החמוד, אבל עכשיו הוא כבר אוריאל הגיבור. ילד עם לב זהב, כיבוד הורים וכיבוד סבים וסבתות, דבר ראשון, כל הזמן היה כילד קטן כבר רץ ראשון לסבים וסבתות לחבק אותם. כיבד אותנו, את דוד ואותי, עם כל הלב. ילד שאהב לבשל, לפנק את כל האנשים מסביבו עם האוכל הטעים שהוא הכין. גם עכשיו בצבא אמרו לנו שהוא תמיד דאג לכולם שיהיה אוכל טעים. ילד שהתנדב, הוא התנדב, הוא בעצם לא קראו לו עכשיו, והוא דאג שיקראו לו כי הוא רצה להיות שריונר, הוא רצה להילחם, הוא רצה להיות פה בשביל עם ישראל, לכן הוא עכשיו היה בעזה. בכלל, כל השריון שהוא הגיע לשריון, זה גם היה, הוא היה צריך לרדת במשקל בשביל להיות שריונר. תוך 10 ימים הוא ירד 11 קילו בשביל שיקבלו אותו לצבא, והוא אכן הצליח. מה שהוא רצה להשיג, הוא השיג. בעלי עלה מדנמרק, אני עליתי משוויץ, ממניעים ציוניים. אנחנו רצינו לגור בארץ ישראל, להקים משפחה ציונית דתית בארץ ישראל, ועשינו את זה. יש לנו ברוך השם 6 ילדים, 2 קהלות מהממות, 2 נכדות מקסימות. לאוריאל יש חברה מקסימה, ואנחנו כולנו לא מאמינים ולא קולטים עדיין שזה אכן קרה לנו. אבל אני פה ורוצה כן להעביר איזה מסר. אני חושבת שכל כך חשוב בזמן הזה, ואני אומרת את זה לצערי כחברה במשפחה חדשה, משפחת אשכול, ולא ציפיתי בחיים שאני חלק מהמשפחה הזאת. האחדות, שאנחנו נהיה מאוחדים, שעם ישראל יהיה מאוחד. אני הקמתי לפני 17 שנים עמותה שקוראים לה עמותת אביב לניצולי השואה. בעמותה הזאת יש לנו אנשים דתיים, חילונים, שמאלנים, ימנים, כולנו ביחד עוזרים לניצולי שואה לקבל את מקסימום הזכויות ללא כל תשלום מצדם. ואנחנו מאוחדים, אנחנו מיקרוקוסמוס של מה שאני כל כך הייתי מצפה שתהיה במדינה, ולא רק בזמני מלחמה, אלא תמיד אומרים שעם ישראל, כשהיה מאוחד, אפילו שהיה מלך רשע, הוא הצליח במלחמות, ואנחנו רוצים להצליח. אז אתם בתקשורת, בבקשה, תתווכחו את הדברים החיובים. עם ישראל חזק, יש פה כל כך הרבה אנשים טובים, כל כך הרבה אנשים שעושים כל כך הרבה דברים טובים. תעשו קצת תקשורת חיובית, תקשורת טובה, שכל הטוב שנעשה בעם המדהים שלנו, עם מדהים יש לנו. הבן שלי נפל כגיבור וכקורבן עבור זה שאנחנו יכולים להמשיך לחיות בארץ ישראל, ואני קוראת פה לחברים שלי משוויץ, כמו שאני עליתי לארץ, ומכל העולם, בעלי עלה מדנמרק, תעלו לארץ ישראל, זה הבית שלנו. כן, הקורבן קשה וכבד, אבל אנחנו, העתיד שלנו, רק פה בארץ ישראל. יהי זכרו ברוך.